Ça m'a l'air mieux. ושוב התחלתי לומר שאנחנו חוזרים לעיוננו בספר בראשית, וסיימנו בשבוע שעבר פרק על כל העניין של התחלת הסיפור בפרשת תולדות, עד כולל מכירת הבכורה. בשיעורים קודמים עסקנו בנושאים שבפרשת תולדות מסופרים מאוחר יותר בפרשה, על יצחק ואבימלך וכל הקטע הזה של הסיפור, ואנחנו מגיעים הערב לעניין הברכות. זה גם פרק יחסית ארוך, ואני אעבור ישר למצב של שיתוף מסך, ונתחיל כרגיל לקרוא ביחד בדברי הרב. רק שאני צריך למצוא איפה זה מתחבא. אז, רק שנייה, אני רואה, למה? הדבר הזה מתלוצץ ככה איתי. ובכן, הברכות, העניין הראשון שבתחילת הפרק כאן, זה הפסוק שמתחיל בנושא של ותחנה עיניו מראות. זה פרק חף זין בחומש בראשית, והרב מתחיל עם תמיהה מסוימת. כאשר אנחנו פותחים את החומש ולומדים פסוק כלשהו באופן כללי, כן? עלינו להיות מוכנים להיות מופתעים. זה כלל גדול בתורה. כן? אנחנו צריכים תמיד להיזכר בכך שאם אנחנו מתייחסים בצורה רצינית, ואנחנו חייבים להתייחס בצורה רצינית, ולו רק מבחינה מתודולוגית. אם אנחנו מתייחסים בצורה רצינית לעובדה של תורה מן השמיים, פירוש הדבר הוא שאין התורה שייכת לכתחילה למציאות הארצית. ולכן כל מה שמובא בתורה, צריך להפתיע אותנו, כי זה תמיד ביחס למציאות הארצית הרגילה, חידוש גמור, מוחלט. אז עלינו להיות מוכנים תמיד להיות מופתעים, ונראה
שהנאמר בפרק חזיין של חומש בראשית דורש מאיתנו בהחלט להיות מופתעים ביותר. הנושא המרכזי של הפרק הוא הברכות שרצה יצחק אבינו לברך את בניו לפני מותו. בדרך כלל ממקדים את הדיון במרמה של יעקב אבינו, ואנחנו אמורים להיות מופתעים מהיוזמה של רבקה אמנו, מן ההסכמה של יעקב אשתם יושב אוהלים, לרמות את אביו המזדקן, שכמעט איבד את מאור עיניו. ההפתעה שלי, אומר הרב, מופנית קודם כל דווקא כלפי אותם מופתעים. זאת אומרת, ההפתעה שהוא דיבר עד עכשיו, בשורה 8 שמתחילה במשפט בדרך כלל מקדים את הדיון וכולי, כן? זה לומר שכל ההפתעה במחאות הזאת היא לא נכונה. הפתעה שלי, אומר הרב, מופנית קודם כל דווקא כלפי כל אותם מופתעים במחאות המתעלמים מן הנאמר בפסוק החותם את הפרק הקודם, סוף פרק כ"ו, בעקבות נישואיו של עשיו לבנות החיתי. ותהיינה מורת רוח ליצחק ולרבקה. מדברי רש"י בשם חז"ל, המסביר את שני הביטויים מורת רוח והביטוי ליצחק ולרבקה באותו פסוק. הנה פירושו של רש"י. מורת רוח. אנחנו צריכים להיזכר בכך שמורת רוח לכתחילה מתייחס למרירות. אבל היות והתורה יודעת לומר מרירות נפש, והיא אומרת כאן מורת רוח, אז רש"י מסביר לנו מה טבעה של המרירות נפש הזאת. כך שהתורה, במקום לומר מרירות נפש, אמרה מורת רוח. שאותה מורת רוח כביכול מתלבשת על המרירות. אומר רש"י, לשון המראת רוח, לא בגדר של מרירות, אלא בגדר של מרי. כמו בפסוקים, בפסוק בדברים, פרק ט' פסוק ז', ממרים הייתם, כן? מה שאומר משה לישראל, שממרים הייתם את השם אלוקיכם. וזאת אומרת, שכאשר הפסוק אומר, ותהיינה מורת רוח ליצחק ולרבקה, כן? זאת אומרת שזה לא במצב פסיבי, שבגלל שעשיו נשא את אותן הנשים בנות חטא, כן? שהייתה להם מרירות רוח, אלא שכל מעשיהן של אותן בנות חטא, היו להכיס ולעיצבון. ותהיינה מורת רוח, זאת אומרת המראת רוח, הם גרמו לאותו המצב. הפירוש השני של רש"י יותר קשה להבין. ליצחק ולרבקה, שהיו עובדות עבודה זרה. מה הקושי? הקושי שעצם העניין שהיו עובדות עבודה זרה,
היה בהחלט יכול להיות המשך של הפירוש הקודם. דהיינו שכל מעשיהן היו להכיס ולעיצבון, שהיו עובדות עבודה זרה. אבל לא כך הולך פירושו של רש"י. שהיו עובדות עבודה זרה, זה מחובר דווקא לדיבור המתחיל ליצחק ולרבקה. אנחנו נצטרך לחזור לעניין הזה מאוחר יותר, שכמובן שהפשט של הפירוש מסביר מה היה טיבה של אותה מרירות רוח שהיו עובדות עבודה זרה. אבל ישנה הדגשה גם ליצחק וגם לרבקה. אז זה הדבר הראשון. זאת ועוד, האם גם שכחנו שעשיו מכר ליעקב את הבכורה? לא רק מכר, אלא ביזה את הבכורה. ויוכל ויש ויקום וילך ויבז עשיו את הבכורה, כפי שקצת הרחבנו את הדיבור על העניין הזה בשבוע שעבר. ואז נשאלת השאלה, האם מעשיו של עשיו לא היו ידועים לאביו? או שמה יצחק ידע גם ידע, ובכל זאת החליט לברך את עשיו בנו הגדול. ויהי כי זקן יצחק, ותכנה עיניו מראות, ויקרא את עשיו בנו הגדול, ויאמר אליו בני, ויאמר אליו הנני. ויאמר, הננה זקנתי, לא ידעתי יום מותי. ואתה, סנח אליך תליך וקשתך, וצא השדה, וצודה לי ציד, יש כאן קריקטיב. ועשה לי מטעמים כאשר אהבתי, והביאה לי ואוכלה, בעבור תברכך נפשי בטרם אמות. יש כאן הערה בסוף העמוד הקודם, הערה שלוש, עצם העובדה שיצחק קורא לעשיו בנו הגדול ולא בנו הבכור, ולא בכורו, מוכיח שהוא ידע היטב שעשיו מכר את הבכורה ליעקב. זאת אומרת שתוך כדי הלימוד של העניין, אנחנו גם צריכים להתרגל בלימוד, ללמוד, למתודולוגיה של הלימוד, להתייחס לכל הדיוקים שבפסוקים. הרב דיבר קודם על הפתעה. זאת אומרת שכאשר אנחנו קוראים בפסוק בנו הגדול, זה מיד צריך לגרום לנו לפתוח עיניים קצת יותר גדולות, להרים גבה. הוא לא אמר בכור, הוא אמר גדול. ועכשיו חזרה לעניין שפתחנו בו, ותכנה עיניו מראות. השאלה המתבקשת היא כמובן, מדוע התעוור יצחק? אתם יודעים, אני מניח, מתודולוגית אני יוצא מתוך ההנחה שאתם יודעים, מה הסיבה שהתורה מתחילה בותכנה עיניו מראות? כי לפי אותו הממד של הפשט, התורה רוצה להכין אותנו לכך שיצחק כביכול לא יכיר ביעקב כאשר הוא יבוא במקום עשיו.
כי מנב אינן חלשות, אז הוא מיד מזהה את, את המצב. אתם מבינים את הפשט הזה? כן. אז למה הוא לא נכון? מותר לכם להגיב לשאלה, כשאני שואל למה זה פשט לא נכון. ממשיך מיד בכתוב, בהמשך הדף. יוצא לסוח לפנות בוקר, לפנות ערב. אז מה כתוב שם בפסוק? לא, הפסוק מתחיל ככה. ויהי כי זקן יצחק, ותכן עיניו מראות, ויקרא את עשיו בנו הגדול, ויאמר אליו בני, ויאמר אליו הנני, ויאמר הננה זקנתי, ולא ידעתי יום מותי וכו'. ההערה, הערת ביניים הזאת, ותכן עיניו מראות, אינה במקומה כאן. אינה קשורה לעניין שעליו מדבר הפסוק כאן. הפסוק היה צריך כביכול להיות, ויהי כי זקן יצחק, ויקרא את עשיו בנו הגדול, ויאמר אליו בני, ויאמר אליו הנני וכו', ובהמשך, כשהתורה תדבר על כך שעכשיו יעקב יבוא במקום עשיו, לומר שמה שהיות והתחיל להתעבר, אז הוא לא זיהה את יעקב, אבל אין כאן מקומו. אלא אם כן, יצחק מבין שאם קראו עיניו, אז כנראה שזה הולך בכיוון כזה. לכן הוא אומר, זקנתי, לא ידעתי את יום אותי, אבל אני בדרך. אתם באמת חושבים שמישהו צריך להיות במצב של ותיכן עיניו, כדי לדעת שהוא זקן? לא, אבל זה כבר הופך לתלות, לתלוי. אילו היה זה כאן, כן? כך כפי שאתה מציע, אז, וזאת הייתה הכוונה, כן? אז הסגנון של הפסוק היה צריך להיות קצת שונה. ראינו שבאבטיחנה עיניו מראות היה צריך לציין איזושהי סיבתיות ביחס לכזקן יצחק. אבל הסיבתיות כאן, על פי המדרש, היא אחרת לגמרי, והיא קשורה דווקא לפסוק הקודם שקראנו. אז אני חוזר לדברי הרב. השאלה המתבקשת היא כמובן, מדוע התעבר יצחק? מדרש אחד מייחס את העיוורון לקטורת שהקטירו נשותיו של עשיו לעבודה זרה. והוא דווקא מחזק את תמיהתנו על אלה שאומרים שיצחק לא ידע מה היה טיב מעשיו של עשיו והסובבים אותו. אבל נראה שקודם כל עלינו להיזכר בנאמר לגבי יצחק כאשר הוא יוצא לשדה לפנות הערב, כדי לפגוש את רבקה. ויצחק בא מבוא באר לחי רועי, והוא יושב בארץ הנגב. ויצא יצחק לסוח בשדה לפנות ערב, ליתר דיוק. וישא עיניו ויער, והנה גמלים באים. יצחק רואה דווקא למרחקים. הוא רואה את השיירה של רבקה המתקרבת מרחוק. הביטוי וישא עיניו ויער נאמר גם לגבי אברהם אחרי ברית המילה שלו,
כאשר הוא יושב בפתח האוהל כחום היום. כאשר למדנו את הפסוק הזה בזמנו, הסברנו שהמצב המתואר הוא מצב של התגלות של הקדוש ברוך הוא לאברהם. ובמסגרתה, אברהם זוכה לראות דברים מסוימים הקשורים להמשך התולדות. גם במפגש הראשון בין יצחק לרבקה, בטרם הם נפגשים פיזית, כל אחד מהם זוכה לראות דברים הקשורים להמשך התולדות. יצחק נושא את עיניו ורואה. גם רבקה נושאת את עיניה ורואה. ותישא רבקה את עיניה ותרא את יצחק ותיפול מעל הגמל. זה הפסוק. הדברים הנראים אז הם מעבר למציאות העכשווית הנגלית. אז אתם תראו בעצמכם את ההערות כאן, במיוחד ההערה 4. אז אותה היכולת לראות למרחקים נעלמה מיכולתו של יצחק בעקבות מעשיו של עשיו. בעקבות מעשיו של עשיו, יכולת זו לראות למרחקים נעלמה מיצחק, ותכן עיניו מראות. אמנם, הזוהר אומר שהשכינה לא הודיעה לו על מעשיו הרעים של עשיו, אבל הוא ידע זאת בעצמו, כפי שעולה מהפסוק עצמו. ותהיינה מורת רוח ליצחק ולרבקה. ובכל זאת, אף על פי כן, הוא מבקש לברך את עשיו, לא כבכורו, אלא כבנו הגדול. ויקרא את עשיו בנו הגדול. הוא מבקש לברך אותו כמי שיודע לצאת לשדה ולצוד ציד. עיון מדוקדק בנאמר על ידו מגלה שיצחק מבקש למעשה לברך את מי שיודע לצאת לשדה. בפשט של הפסוק, אם אנחנו מבינים אותו כמו שכתוב, המילים וצא לשדה מיותרות. כי אם הוא צריך לצוד ציד, הוא לא אמור לעשות את זה בבית ובסביבתו. ועשיו אומר לו במפורש, צא לשדה. ורק אחר כך וצודה לי ציד. מבחינת יצחק, זהו התנאי לקבלת הברכה. כביכול, יצחק מבקש מעשיו לחדש את התנהגותו הראשיתית של איש שדה, איש יודע ציד, שכפי שלמדנו ארוכות בפרק הקודם, קשור לכוונה של תיקון העולם, מבחינת חיצוניותו. בעוד שיעקב, באותה תקופה, עוסק בתיקון העולם מבחינת פנימיותו. ואנחנו למדנו למה גם זה וגם זה לא מצליחים כמו שהיו צריכים, כי אין קשר ביניהם. מבחינת יצחק זהו התנאי לקבלת הברכה. מי שמסוגל לצאת לשדה, זקוק מבחינתו לברכה מיוחדת, כדי להצליח במשימתו. אתם זוכרים
אני תמיד אומר אתם זוכים, כי אני סומך על כך שאתם אמורים לזכור. ישנה פרשה בספר דברים, הנני נותן לפניכם היום ברכה וקללה. את הברכה, מה ההמשך? אשר. מה השאלה בבקשה? אני אומר, ישנה פרשה שמתחילה, והנני נותן לפניכם היום ברכה וקללה. את הברכה אשר, ואני שואל מה ההמשך? לא זוכרים את ההמשך. את הברכה אשר תשמעו אל מצוות השם אלוקיכם אשר אנוכי מצווה אתכם היום. והכללה אם לא תשמעו. ופירושו של רשי שם, את הברכה על מנת אשר תשמעו. יש הבדל בין הברכה ובין הכללה. הכללה היא על תנאי והיא בדיעבד. אם לא תשמרו, לא תשמעו וכו', אז התוצאה תהיה כללה. אבל לגבי הברכה, היא לכתחילה. כי כדי להצליח לעשות מה שהתורה מבקשת מאיתנו, אנחנו זקוקים לאותה הברכה. את הברכה על מנת אשר תשמעו. רעיון דומה יש לנו כאן. אמנם יש קושיה. אם מי שצריך לדעת לצאת לשדה זקוק לאותה הברכה, למה להמתין עד עכשיו? אם ככה זה היה, צריך לתת לו את הברכה בהתחלה. מבחינת יצחק זהו התנאי לקבלת הברכה. מי שמסוגל לצאת לשדה, זקוק מבחינתו לברכה מיוחדת כדי להצליח במשימתו. יפה. אבל זה היה כבר לפני זמן רב. מהרגע שהילדים הפכו להיות ברי מצווה. בשלב זה, מי מבין שני בניו שיודע לצאת לשדה, הוא בנו הגדול עשיו, וכאיש שיוצא לשדה. כלומר, כמי שיודע לטפל בעניינים של האחרים, בעניינים של העולם הזה, הוא זקוק לברכה. מאוחר יותר, בעקבות התערבותה של רבקה, יתברר ליצחק שגם יעקב יודע לצאת אל הצון. נגיע בהמשך לנקודה זו. ואני משאיר תלויה את הקושיה שלי, על זה, אם מי שצריך לצאת לשדה זקוק לברכה, צריך לקבל אותה בראש. הדבר הנוסף שצריך להדגיש היטב לפני שניגש לפסוקים המתארים את אשר קרה בפרק כ"ז, הוא שהנושא של פרק כ"ז אינו הנושא, אינו הברכה שקיבל יצחק מאברהם אבינו.
ברכה זו, וכאן הרב מקדים את המאוחר, ואומר את זה מיד, שאותה הברכה שיצחק קיבל מאברהם, ברכה זו מועברת ליעקב, ללא שום קשר לברכות של פרק כ"ז. זה קורה בתחילת פרק כ"ח, כאשר יצחק שולח את יעקב לחרן. ויקרא יצחק אל יעקב ויברך אותו, ויצווהו ויאמר לו, לא תיקח אישה מבנות כנען. קום, לך פדנה ארם, בית ותואל אבי אמך, וקח לך משם אישה מבנות לבן, אחי אמך. ואל שדאי יברך אותך ויפרך וירבך, והיית לקהל עמים, וייתן לך את ברכת אברהם, לך ולזרעך איתך, לרשתך את ארץ מגוריך, אשר נתן אלוהים לאברהם. שולח אותו לפדן ארם לשאת אישה, כי כל העניין, כפי שנרמז באחד הקטעים שקראנו קודם, הוא קשור דווקא להמשך התולדות. ואז, בפנים גלויות, כשהוא יודע שמי שנמצא בפניו זה יעקב, בצורה מפורשת, ואין צריך לומר ותכנה עיניו מראות ולא כלום, כן? אז הוא נותן לו את הברכה של ויפרך וירבך והייתה לקהל עמים, וייתן לך את ברכת אברהם, לך ולזרעך איתך, את ברכת הבנים ואת ברכת הארץ. וכפי שבסוף פרק כ"ו התורה הזכירה את נישואיו של עשיו, יצחק מצווה את בנו יעקב שלא לקחת אישה מבנות הארץ, בדומה למה שאברהם עשה עבורו כאשר שלח את עבדו אליעזר למשפחתו בחרן כדי למצוא לו אישה. מי שלקח אישה מבנות הארץ, או למעשה נשים, הוא עשיו, ובכך פסל את עצמו מבחינת הירושה של הברכה שניתנה לאברהם אבינו. הברכה שיעקב מקבל במעמד זה הייתה מיועדת לא מלכתחילה, לא ליעקב, בפרק זה, בפרק כ"ח. כפי שעולה בבירור מדברי הזוהר גם כן, היא אינה קשורה בשום צורה למסופר בפרק כ"ז. מי שאינו מבדיל בין שני הנושאים, אינו מבין מאום מן הנאמר בפרק כ"ז. והיות ואנחנו חייבים להבין מה קורה בפרק כ"ז, אז הרב מבחינת סדר הדברים הקדים את המאוחר כדי להדגיש את הנקודה הזאת, כדי שנהיה ערניים ביחס למה שמסופר בפרק כ"ז ביחס לברכות. סעיף הבא, ברכה וקדושה. לפני שאברר את עניין מסירת הברכה לעשיו או ליעקב, ברצוני לברר את מהות הברכה עצמה בתורה. שני מושגים מרכזיים מופיעים בפרק ב' של חומש בראשית, הברכה והקדושה. נאמר, ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו, קיבו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. לפני תחילת ההיסטוריה, לפני תחילת היסטוריית האדם, שהיא היסטוריית היום השביעי של מעשה בראשית, לפני ששבת הבורא ממלאכתו, הוא שם בעולם את הברכה. מדוע? מה הצורך לברך את היום השביעי? למדנו בעבר,
ומבחינתנו הלימוד הזה בעבר היה לפני עבר כבר של כמה שנים טובות, שאנחנו עסוקים בעיונים האלו בספר בראשית. למדנו בעבר שתפקוד העולם באותו שלב, בסוף היום השישי, מקובע על ידי הבורא במצב שבו הוא נמצא באותו שלב, כדי לייסד את חופש האדם. במשך ששת ימי המעשה, הייתה התפתחות מסוימת, יום אחר יום, ואנחנו מגיעים לסוף יום השישי, ואז כל מה שהיה במצב התפתחותי נקבע כטבע, הופך להיות טבע. ואותו הטבע יהיה מקום תפקודו של האדם, ואותה הקביעות של העולם כטבע היא הכרחית לייסד את החופש של האדם. מצבו של העולם הופך להיות מה שמכונה אצל חז"ל מנהגו של עולם. מה ההבדל בין מה שאמרתי קודם, שדיברתי על טבע, לבין הביטוי של חז"ל, מנהגו של עולם? הטבע, לפי ההגדרות, גם הלשוניות, וגם המושגיות שיש לנו בעניינים האלו, הטבע הוא פועל בתפקד על פי חוקים, ואותם החוקים הם קבועים ולא משתנים, ולכן יש מושג של מה שאנחנו קוראים במילה יוונית דטרמיניזם. אבל כשאנחנו מדברים על מנהגו של עולם, החוקתיות הזאת הופכת להיות יותר סטטיסטית מאשר קבועה. כי כשיש מנהג, אז יש גם אפשרות לסטות מאותו המנהג. מנהגו של עולם. ככה אני מוסיף, דרך כלל מתנהגים העניינים. למה הכוונה? חוקות הטבע שאנחנו מכירים היום, הן חוקות העולם בסוף יום השישי של ששת ימי המעשה. והן תוצאת ההתפתחות העולם במהלך ששת ימי המעשה. הן התנהגות העולם בסוף אותו יום שישי. הן אינן חוקים אפריוריים, הן מנהגו של עולם בסוף אותו יום שישי. מאותה נקודה הפך העולם הנברא, שעד אז זכה לאוטונומיה מסוימת, כי הקדוש ברוך הוא היה יכול לפנות אל הנברא ולבקש ממנו לעשות כך וכך, להתפתחות הבאה של השלב הבא של ההיסטוריה של ששת ימי המעשה, והנברא הגיב כפי שהגיב. לא מענייננו כרגע לומר אם, האם היה יכול להגיב אחרת או שלא היה יכול להגיב אחרת, זה אמנם נושא חשוב ביותר,
אבל אני לא יכול לחזור עד כדי כך אחורה כדי להתחיל לדון באותו העניין. יש לפחות נושא אחד שאתם אמורים לדעת, זה העניין של תוצא הארץ עץ פרי עושה פרי, ותוצא הארץ עץ עושה פרי. ושהמדרש אומר שהארץ כביכול דנה בקל וחומר בעצמה, כן? והחליטה שלא כדאי לה להוציא עץ פרי עושה פרי, ואז היא הוציאה עץ עושה פרי. אתם מתעניינים מדי פעם בנושאים של, לפעמים קוראים לזה, לא יודע בעברית, מדע מדומה, איך אומרים לזה, science fiction? מדע בדיוני. מה מדע בדיוני? אז במדע בדיוני אפשר לנסוע קדימה לעתיד. אבל צריך מאוד להיזהר באותם הסיפורים לכתחילה של המדע הבדיוני, לא לגרום לשום דבר שמשנה את המציאות. למה? כי אז זה עלול לשנות, למפרע, את המציאות של העבר, שזה כמובן יגרום שהעתיד יהיה שונה, ואז אנחנו נכנסים באיזשהו לופ בלתי אפשרי. זה מה שעשתה האדמה. זה המדע הבדיוני של המדרש. אבל ענייננו בינתיים, שעד אז זכה העולם באוטונומיה מסוימת. ואז הוא הופך להיות עכשיו יותר טבע דטרמיניסטי. ויש קיבוע של מנהגו של עולם, מבחינת תכלית וגם מבחינת ייעוד, לאפשר להיסטוריית האדם, הנותר הנברא היחיד בן חורין בכל מעשה בראשית, לאפשר להיסטוריית האדם להתרחש, להיות אמיתית, כי אינה יכולה להיות אמיתית אם האדם אינו חופשי, אינו בן חורין, כפי שהפילוסופים אומרים. העולם הטבעי שבו חי האדם הוא עולם קודר, שבו מתפקדים חוקים בצורה עיוורת, בלי שום התחשבות במוסריות האדם. הוא עולם שבו שולט מידת הדין בצורה עיוורת וקשה. לפני תחילת היום השביעי, הבורא כבורא מפסיק להתערב בתפקוד העולם הטבעי. הוא שובט ממלאכת עולמו כלשון המדרש. רבי פנחס בשם רבי הושיע אמר, אפל גבדת אמר כי הוא שבט מכל מלאכתו, ממלאכת עולמו שבט. יש המשך למדרש. ממלאכת צדיקים ורשעים לא שבת. אבל הקדוש ברוך הוא אינו מסתפק בכך. הוא ממשיך להשגיח על ההיסטוריה של העולם, על ההיסטוריה של האדם, שהוא נזר הבריאה. ולא שבת לו ממלאכת הרשעים ולא ממלאכת הצדיקים, אלא פועל עם אלו ועם אלו. האדם זקוק למשהו שהוא מעבר לעולם הטבעי, לאיזושהי תוספת כדי להצליח את ההיסטוריה שלו. ותוספת זו נקראת
הברכה. הברכה אינה דבר טבעי. הברכה, כמו התורה, היא מן השמיים. העולם הטבעי אינו זקוק לברכה. הפוריות של העולם הטבעי הוא חלק מטבעו של העולם. אבל האדם הוא כן זקוק לברכה, כדי לשרוד באותו עולם הטבעי. כפי שמדי פעם הזכיר הרב, העניינים האלו כל כך פשוטים ללמוד בלשון הקבלה, וכשאנחנו מדברים בשפת הפשט, זה הופך להיות הרבה יותר קשה. הרב, אפשר לשאול שאלה? אני יכול למנוע? כן, עקרונית כן, בכבוד רב. אז אם תסלח לי לפני שתשאל, הכללים של הלימוד מונעים ממני, אז זו לא הרצאה. תודה רבה. לעולם יש טבע, לאדם יש טבע? כמובן. שנקבע בששת, מתי הוא נקבע? בששת הימים? כי בששת הימים? כמובן, ביום השישי, ביצר השם אלוקים את האדם עפר מן האדמה. עד כאן זה טבעו של האדם. עכשיו בא ממד נוסף, ויפח בפיו נשמת חיים, ויהי האדם לנפש חיה. ובהיות האדם נפש חיה, והיות שנפח בו נשמת חיים, אז יש אי התאמה בין האדם לעולם. כלומר, לאדם יש טבע ביולוגי, אבל מעבר לזה יש לו משהו שהוא, כמו כל העולם, ביופיזי, אבל מעבר לזה יש לו דברים שהם לא תחת כללים של, של נכון. טבע שנקבע. כמובן, יש לנו גוף. מבחינת הגוף שלנו, כן? אנחנו לא שונים כל כך מיתר היונקים. מבחינת הצרכים הפיזיים שלנו, מבחינת היצרים שלנו, מבחינת הדחפים שלנו, מבחינת הצרכים שלנו, אנחנו לא בחרנו בצרכים האלו, בדחפים האלו ובכל הדברים האלו. אבל אנחנו חייבים לאכול כמו שכל חי צריך לאכול ולשתות, וכל יתר הפונקציות הטבעיות. אז הגוף שלנו הוא עפר מן האדמה. אבל אנחנו, והאנחנו הזה, בהמשך של ההיסטוריה, מתאפשר לכל האנושיות כולה, עליו שזה מצטמצם בעיקר בישראל, ובמה שאנחנו רגילים לקרוא חסידי אומות העולם. שמבחינת הגוף שלנו אנחנו כביכול מן האדמה, אבל מבחינת זהותנו האנושית אנחנו על האדמה. ועל האדמה פירושו גם כן מעל לאדמה. מה ש... מעל הטבע גם? זה מעל הטבע? מעל האדמה כטבע? התשובה שלי חייבת להיות כן, אבל צריך להבין זאת, וזה לא הזמן.
וכאן נכנסת הדרישה, כאן נכנס הנושא של ההכרח של הברכה. עוד מעט אנחנו מגיעים לזה. האדם זקוק למשהו שהוא מעבר לעולם הטבעי, לתוספת כדי להצליח את ההיסטוריה שלו, ותוספת זו נקראת הברכה. הברכה אינה דבר טבעי, היא מעל הטבע, היא ניסית. אתן דוגמה ראשונה, וזו דוגמה שהרב היה מאוד רגיל לתת, אני זוכר את הדוגמה הזאת מתחילת שנות ה-60, זה היה שלשום. כשאני שותה מים, אני יכול לומר שאני שותה נוסחה כימית, בקריאה בלטינית זה H2O, דהיינו, שיש שתי מולקולות של מימן ומולקולה אחת של חמצן. הוא בולע בכל מולקולה שני אטומים של מימן ואטום אחד של חמצן. מי שמתייחס כך למים הוא האדם הטבעי, שכך אני רגיל, אומר הרב לחנותו. עבורו הכל טבע. הכל טבע ותולו. אבל העברי אינו רואה כך את הדברים. הוא אינו שותה נוסחה כימית. הוא שותה נס. גם כשהוא שותה קפה. זה נקרא נס קפה. הוא שותה משהו שמחיה אותו, פשוטו כמשמעו, מים חיים. דוגמה שנייה, הטעם של הלחם. אפשר לתאר שוב את התהליך הביוכימי הגורם לי לחוש בטעם המיוחד של הלחם. אבל עבורי כעברי, זה עדיין לא הטעם הערב של הלחות של חלות השבת, שהוא אופייני לכל בעלת בית. הקושי שלנו הוא שאנחנו חיים היום בעולם שבו יש שפע בלי גבול. אנחנו חיים בעולם מלא ברכה. ועליו שאמרנו קודם שהברכה אינה שייכת לטבע, היות והיא נמצאת כל כך בשפע בעולם, זה הפך לראות לנו כאילו זה נורמלי שזה ככה. ההרגל הפך את העניינים למצב שאנחנו מתייחסים אליו כדבר נורמלי לכתחילה. הקושי שלנו הוא שאנחנו חיים היום בעולם שבו יש שפע בלי גבול של ברכה. עולם מלא ברכה. ושכחנו שכל זה על טבעי ממש. ובכך שכחנו מה זו ברכה. הברכה היא אותה תוספת ששם הבורא בעולם, בעולמנו, לפני שמסר אותו לידי האדם. אותה תוספת שהופכת את העולם הקודר לעולם מלא חיות ושפע, שמו מרגישים את טעם החיים. היות ויש ברכה בעולם, אז באותה המידה שאנחנו מאפשרים לברכה הזאת לתפקד, אם אפשר לומר ככה, אז באותה המידה העולם אינו ג'נגל,
הברכה היא תוספת יש. תוספת מעבר למה שמתחייב מבחינה טבעית כדי שהעולם יימצא. יימצא ותפקד. החיות לא זקוקות לברכה. יש להם אינסטינקטים, והם יודעים טבעית לעשות מה שנדרש להם כדי למלא את הצרכים שלהם. וללחום למלא את אותם הצרכים. תוספת יש נחוצה, דרושה, כדי שבסופו של דבר, בסוף ההיסטוריה של היום השביעי, יתקיים העולם. עולם בלי ברכה הוא גיהינום. אפשר גם לומר שעולם בלי התגלות של ריבונו של עולם הוא גם גיהינום. זה הולך יחד. כפי שאמרתי קודם, שגם התורה וגם הברכה הם מן השמיים. שייכות זו לזו. הרב היה רגיל לצטט ממרה אחת של רבי נחמן מברסלב, שהוא נמצא בחלק ב' של הספר הגדול של תורות הרבי נחמן. רבי נחמן שאל שאלה ואמר ככה, העולם הבא זה דבר ברור, זה פשוט, עולם הבא זה דבר, אין בעיה עם זה. אבל עולם הזה, זו בעיה גדולה. כי איפה זה עולם הזה? איפה שאנחנו נמצאים כאן זה גיהינום, אז איפה העולם הזה? האדם זקוק לתוספת זו משום שייעודו הוא להשיג את הקדושה. זאת אומרת שיש דבר שהוא לכתחילה, הברכה, ויש דבר שהוא כתכלית, כייעוד. את הברכה אנחנו מקבלים מהקדוש ברוך הוא. את הקדושה אנחנו צריכים להתאמץ כדי לקבל אותה, כדי להשיג אותה. הערה חשובה של הרב, לא הקדושה של הבורא, חס ושלום, אלא הקדושה שלו עצמו, של האדם עצמו, שבו עצמו, שהאדם יהיה אדם אמיתי. שהוא יהיה האדם התואם את מחשבת הבריאה, כאשר ברא אותו הבורא, ויברא אלוהים את האדם בצלמו, בצלם אלוהים ברא אותו, זכר ונקבה ברא אותם, כפי שאנחנו לומדים באותו פרק ראשון של בראשית. החידוש של התורה הוא שהקדושה קשורה וטבור למוסר. הקדושה איננה פרישות. אנחנו צריכים מיד להבין שזה נראה, ההתבטאות הזאת של הרב, שהקדושה אינה פרישות, זה נראה כסתירה למה שרש"י מפרש על תחילת פרשת קדושים. כי קדושים תהיו, אומר רש"י, פירושים תהיו.
אבל הרב אמר, הקדושה אינה פרישות. הרב ממשיך. אינה פרישות. סליחה? ראי רשי התכוון שלא נהיה צדוקים, שנהיה פרושים. זה דרוש יפה, אבל זה לא הפשט. לא, הבעיה היא שלמיתו של דבר ישנה טעות רווחת ביחס למהי פרישות. אתם זוכרים? אני צריך להפסיק לומר אתם זוכרים, כי אתם לא זוכרים. אבל אתם אמורים לזכור. יש משנה בפרקי אבות. אל תפרוש מן הציבור. לא, לא לזה התכוונתי. פת במלח תאכל, ומים במשורה תשתה. על הארץ אתה יושב. ואיך מתחילה אותה המשנה? טוב, אני לא ממשיך עד שאתם לא אומרים לי איך מתחילה אותה המשנה. תחפשו בגוגל. לאן נעלם יאיר? כך היא דרכה של תורה. טוב. כך היא דרכה של תורה. פת במלח תאכל, ומים במשורה תשתה, ועל הארץ תישן. זה הטבע, זה טבע או דרכה של תורה? אז עכשיו תשמעו את פשט המשנה הזאת בדברי הרב. זאת היא דרכה של תורה? בתמיהה, לא בקביעה. פת במלח תשתה? מים במשורה, תאכל, מים במשורה תשתה? על הארץ תישן? זו דרכה של תורה? זו לא דרכה של תורה, כי התורה היא תורת חיים. החידוש של התורה הוא שהקדושה קשורה בטבור למוסר. הקדושה אינה פרישות מהחיים הארציים, כפי שרגילים לומר. הקדושה קשורה למידות המוסריות, ליכולת של האדם לייחד וליישם את כל המידות בחברה האנושית. זה ייעודו של האדם. לבנות חברה שבה כל המידות מיושמות בו זמנית לפי האיזון הנכון. לשם כך, היות ואת זה אי אפשר להצליח בן רגע, לשם כך העולם ניתן להיסטוריה. האדם ניתן להיסטוריה. מהי אותה היסטוריה? היסטוריית המאמץ האנושי להשיג את מעלת הקדושה על ידי האדם עצמו במהלך היום השביעי של ימי המעשה. זהו הציווי של הבורא לבריאתו, ובראש ובראשונה לבנו בכורו ישראל, קדושים תהיו כי קדוש אני השם אלוקיכם. ומעצבן אותי החבר, לא מבין איך הוא יכול להשאיר את השמות האלו ככה. לא ניתן למלא
אחר הציווי הזה, אלא לאחר קניין הערכים המוסריים. כי מצד אחד צריך לקנות את המידות המוסריות אחת אחת, וגם לאחד אותן. ואנחנו לא יכולים לאחד אותן כל עוד שלא השגנו אותן. אבל כל עוד שלא השגנו את כולן, אנחנו עלולים להיות נוטים להעדיף מידה מסוימת לגבי מידה אחרת, ולגרום איזושהי קביעה כקביעה הטבעית במידות המוסריות, ואז להפוך את המוסריות עצמה לעולם קודר כמו הטבע. בעוד שמה שהתורה מלמדת אותנו, ובמיוחד התורה שבעל פה שנקראת התלמוד, זה המתודולוגיה של השימוש הנכון במידות, זאת אומרת לדעת איך ומתי ובאיזו מידה צריך לתת זכות קדימה למידה זו לגבי מידה אחרת, בהתאם למציאות ובהתאם למצב. כאן ועכשיו מידה זו צריכה להיות הקודמת, כן? ושם ומחר זה צריך להיות מידה אחרת, אף על פי שנראה ששני המצבים הם זהים. אבל זה דורש שיקול כל פעם מחדש, הדינמיות הזאת. זה גם דרך אגב המשמעות של הפשט של משנה אחרת בפרקי אבות, האומרת היו מתונים בדין. מהי המתינות הזאת? זה להיות מסוגל, וזה קשה מאוד. לא למהר בקביעת הדין, וגם יחד לא לגרום לעיוות נורא הזה, שגורם לאנשים להמתים שנים עד שמקבלים פסק דין. אתם מכירים את המצב הזה? שמעתם עליו לפחות. ולמה קיים מצב כזה? כי יש ערימת תיקים. וכשיש ערימת תיקים, אז המערכת המשפטית וגם בתי הדין עלולים לשכוח שהעסק שלהם הוא לא עם תיקים אלא עם בני אדם. ואף על פי שתיק זה דומה נורא לתיק אחר, ושאז הייתי יכול לומר, טוב, אני מכיר כבר את המקרה הזה. זה היה כך וכך בשנה כך וכך, ויש לנו פסק מספר כך וכך וכו'. אז יאללה. המשנה בפרקי אבות אומרת לנו, הבו מתונים בדין. תלמדו מחדש כל פעם את כל העניין. כי אם התיקים נראים שונים, זה לא אותם בני אדם. כאשר האדם משיג מדרגה זו, ושוב אני מדגיש, אומר הרב, שהייעוד הזה הוא ייעוד קולקטיבי, לא של פרט זה או אחר. הקדושים תהיו פונה לכולם, אף על פי שהוא פונה גם כן לכל אחד.
אז כשהאדם משיג מדרגה זו, אז הוא מגיע לאותה המדרגה של צלם אלוהים. הוא מתדמה לבוראו, מבחינת מה הוא רחום וחנון, אף אתה רחום וחנון. אתם מכירים את המדרשים ביחס לזה. הוא מתדמה אליו כבריאה לבורא, אבל הוא בהיותה בריאה. זה אינו הופך אותו דומה לו נתברך בשום צורה. הוא הבורא ואנחנו נשארים במדרגה של נבראים, גם כאשר אנחנו משיגים את יהודנו, אבל נבראים קדושים, נבראים התואמים את רצונו של הבורא. כי הצלם הוא הייעוד, והדמות הוא התנאי המאפשר לנו להפוך את עצמנו תואמים את הייעוד. ומזה גם השם אדם. הפסקה הזאת היא עדיין קצת ארוכה, אז אני מציע לכם רק לקרוא בלי להתעכב יותר מדי. אולי פה ושם אני אצטרר בכל זאת, לא אוכל להתאפק מלהוסיף מילה פה ושם, אבל עקרונית אני מציע לכם שנעבור על העניינים האלו עד סוף הפסקה, ובמידת הצורך נחזור על העניינים האלו, להעמיק בהם קצת יותר בפעם הבאה. השגת הקדושה דורשת מהאדם פעולה אקטיבית. לא משיגים את הקדושה על ידי התבוננות או הסתגרות. הטרגדיה של הפילוסופיה, שהיא חושבת שמגיעים למוסריות על ידי ההתבוננות בערכים. ההתבוננות בערכים מעולם לא הפך אף אחד למוסרי. הוא יכול לקבל דוקטורט בפילוסופיה, אפילו בפילוסופיה אתית. אבל ההתבוננות או מגדל השן של הפילוסוף, כן? לא מאפשרים להשיג את הקדושה. כי אדם לעמל יולד. אתם זוכרים, אנחנו בשבת פרשת בחוקותיי, בהר בחוקותיי, שתהיו עמלים בתורה אם בחוקותיי תלכו. שתהיו עמלים בתורה. כן? עמל התורה, עמל התפילה, עמל המצוות, וגם העמל בענייני העולם פשוטו כמשמעו. העמל היומיומי של האדם המגלה גם את הקדושה שבטבע. הקדוש ברוך הוא שם בעולמו את כל הנדרש, כל שנדרש כדי שאדם יוכל למלא משימה זו. לפני ששבת, הקדוש ברוך הוא מברך את העולם, ויברך אלוהים את יום השביעי, ויקדש אותו. הברכה נמצאת בבריאה, מאפשרת לאדם למלא את משימתו. מאותה נקודה, האדם ניצב מול שתי חלופות. הראשונה, להסתפק במצבו הנוכחי של העולם, להנות ממנו, להנות מאותה ברכה נמצאת ממילא בעולם, ולא להידרש למאמץ כלשהו כדי להתעלות מעל מצב טבע זה. השנייה, וזה מה שבורא עולם מצפה מן האדם כשותפו, להשתמש באותה ברכה כדי להתעלות מעל החיים הטבעיים, להעלות את העולם כולו יחד איתו, הבריאה כולה, למדרגתה האמיתית כפי שהיא במחשבת הבריאה. במילים אחרות,
להעלות את העולם הזה, להפוך להיות עולם הבא. מי אמור לבצע משימה זו? לכתחילה האדם. כלומר, בני האדם, בניו של אדם הראשון. אבל התורה מספרת בתחילת חומש בראשית את אשר קרה מאדם הראשון עד נוח, ומנוח עד דור הפלגה. בעקבות האסון שקרה בדור זה, פיצול האנושות ל-70 גויים, מתחילה להופיע על במת ההיסטוריה זהות חדשה, שעדיין לא הייתה קיימת עד עכשיו, שאינה שייכת לאותה הבחינה של 70 האומות, שהייתה קיימת לפני דור הפלגה, בזרו של שם. מה שאנחנו רגילים להכיר כהזהות העברית. מתחילה להופיע על במת ההיסטוריה הזהות חדשה דרך אברהם העברי, האב הראשון של האומה הישראלית, אשר מאותו רגע נושא את מה שמכונה על ידי רבי יהודה לוי בספר הכוזרי, העניין האלוקי. העניין האלוקי קיים בעולם מאז תחילת מעשה בראשית. ובעיקר כמובן, אצל אדם הראשון. אבל העניין האלוקי עבר עד אז דרך יחידי סגולה. יחידי הסגולה שבתולדות המסופרות בתורה, כן? התורה מודיע לנו השם של ראשי הדורות, שהם אותם יחידי סגולה, הנושאים את הדגל של העניין האלוקי. מאדם הראשון עד אברהם, והוא העביר אותו לבנו יצחק, אשר החליט להעביר אותו ליעקב ולא לעשו. עשו אשר פסל את עצמו מבחינה זו, כאשר התחתן עם בנות כנען. המשך העניין האלוהי, דרך יעקב, קשור לאותה ברכה שהתכוון יצחק להעביר ליעקב. ובה שלושה מרכיבים, העם, הארץ והתורה. ויתן לך את ברכת אברהם, לך ולזרעך איתך, לרשתך את ארץ מגוריך, אשר נתן אלוהים לאברהם. מהי ברכתו של אברהם? ועשך לגוי גדול, ואברכך, והגדלה שמך, והיא ברכה. סגולתו של אברהם אבינו היא הברכה שהיא ספירת מלכות. מדי פעם מאפשר הרב לעצמו, מחשה הרב לעצמו לדבר קצת במונחים קבליים. כפי שלמדנו, מי שלמד, בשיעורים על ספר שערי אורה. חלק גדול מהציבור של שומע הרב בשיעורו על פרשיות השבוע, הוא היה חופף את הלומדים בשיעורו על ספר שערי אורה. הברכה שקיבל אברהם היא לא לצורך האישי שלו, היא לא לצורך עצמו, אלא למטרה אוניברסלית. כלשון הפסוק הבא, ונברכו בך כל משפחות האדמה. מדוע? כלמידת המלכות לת מגרמה כלום. לת לה מגרמה כלום. מידת המלכות מקבלת מהמידות העליונות, והיא כשהיא לעצמה ריקה. אין לה מעצמה כלום. אברהם פועל לטובת האחרים, זאת אומרת לטובת הזולת, זו מהות מידתו, מידת החסד. ויצחק מחליט להעביר ברכה זו דווקא לבנו יעקב.
ולא לעשיו. אז בזה סיימנו את הקטע הזה. כפי שאמרתי, את מספר השורות האחרונות אני קראתי די מהר. כמובן שאתם נדרשים לחזור על הדברים, ולצורך זה אני שם מהדורה זו של של הפרק בוואטסאפ, ואני ממשיך לערוך אותו, ומדי פעם תקבלו גרסה מחודשת של הדברים. אבל חשוב ביותר שתחזרו על על הדברים בעצמכם, שתרשמו לעצמכם השאלות העולות מתוך הלימוד הזה, וכרגיל, בתחילת השיעור בשבוע הבא, יהיה מבחן. בינתיים, ערב טוב. ערב טוב, תודה רבה. תודה רבה.